היום זה יום מרגש ומאוחד. לראשונה בארץ אנחנו מכניסים טכנולוגיה מאוד מתקדמת ומאוד חדשנית בתחום השתלות פרק ירך. כשאמרו לי רובוט זה נשמע לי מאוד מעניין, דווקא שימח אותי. היתרונות של רובוט מקרו, שמאפשר לעשות תכנון קדם ניתוחי, לדעת מה גודל של המפרק, לדעת איזה גודל של שתלים אנחנו מתכוונים להכניס, וגם לתכנן אותם בצורה מאוד מדויקת, קודם כל לפני ניתוח, ואחר כך בעזרת זרוע רובוטי, גם במהלך ניתוח, להיצמד באופן מוחלט, באופן מושלם, לתוכנית קדם ניתוחית, ולהיות מדויקים ברמות שלא עין ולא יד, גם של מנתח מאוד מנוסה, לא מצליחים להגיע לדיוקים האלה. אני חושבת כל היום על מה שהתרוארתי, שזה מדהים, פשוט מדהים. ואת בדרך הביתה? אני בדרך הביתה. אין ספק שרובוט מקרו זאת טכנולוגיה מתקדמת שתשפר את התוצאות הניתוח, תשפר את התוצאות של ההחלמה, ואנחנו צריכים ומצפים לראות את זה יותר ויותר בתחומים של אורתופדיה, של השתלות מפרקים, וכנראה גם בתחומים אחרים.